אחרי שבפעם הקודמת עבודות התחזוקה של הרכבת בשבת אימו להפיל את הממשלה, הפעם זה עובר בשקט. כתבנו לירן לוי, איך זה קורה? כן, תראי דנה, יש פה כנראה תפנית ביחס של המפלגות החרדיות לעבודות בשבת. הכל מתחיל בחשיפה שלנו הבוקר באתר ערוץ 20, שם פרסמנו שעבודות התשתית ברכבת שצפויות החל ממחר יתקיימו גם במהלך השבת. אם עד עכשיו פרסום כזה היה גורר מיד סערה סביב נושאי דת ומדינה ומשברים קואליציוניים מצד החרדים, הרי שעכשיו דנה, אי אפשר להגדיר את זה אחרת, ממש דממת אלחוט. חברי הכנסת החרדים מסרבים להגיב לידיעה. יתרה מכך, גורם בשס אומר לנו הערב שהם בוחרים לשנות מדיניות ולהוריד פרופיל, ואני רוצה לצטט. אנחנו מעדיפים להוריד פרופיל בנושא השבת, שמנו לב שככל שאנחנו מדברים על זה יותר, נהיים עוד ועוד עבודות. סוף ציטוט. אני אוסיף לזה שלאיש בקואליציה כרגע אין רצון אמיתי לזעזע ולטלטל את הספינה יותר ממה שהיא גם כך מטולטלת, ואם אנחנו רואים את הסקרים האחרונים שמאוד לא מחמיאים לשס שמגרדת את אחוז החסימה מלמטה, את יכולה להבין שבחירות זה בטח לא משהו שנמצא באינטרס שלה ולא משהו שהיא רוצה כרגע. אני רק מזכיר דנה שרק לפני כשנה פרץ משבר קואליציוני חריף סביב נושא עבודות הרכבת בשבת, אז רצו לצאת לדרך עם עבודות, החרדים לחצו אימו במשבר קואליציוני וראש הממשלה התקפל וביטל את העבודות. חוץ מזה דנה, החל ממחר אנחנו צפויים לעומסי תנועה כבדים בכבישי הארץ, במיוחד בכביש החוף מצפון למרכז. בואי נראה מה אומרים לנו היום ברכבת ישראל על עבודות התשתית הצפויות ועל השיבושים שיהיו. הנה. הרכבות יעבדו מתחנת נהריה עד חוף הכרמל, ואחת לשעה תסע רכבת עד לתחנת בנימינה. מדרום כל הרכבות ייסעו עד לתחנת תל אביב, כאשר רכבות מבאר שבע יופעלו עד להוד השרון כסדרן. כן, לירן, אנחנו איתך, מה התגובות? אז אנחנו ביקשנו תגובות גם מרכבת ישראל לגבי עבודות בשבת, גם מרכבת ישראל וגם ממשרד התחבורה. ברכבת ישראל ענו שהם יעבדו לפי הקריטריונים ולפי ההמלצות של משרדי הממשלה, במשרד התחבורה מסרבים להגיב. כן, אנחנו רואים את המחלוקת הזאת, הפעם מעדיפים להעלים עין, שפטר. לא מדויק, המשל לא דומה לנמשל. בפעם הקודמת העבודות היו בשבת נקודה. הפעם העבודות נמשכות שבוע, כלומר ברור שיש פה צורך חיוני לבצע עבודה ואי אפשר להפסיק אותה באמצע, צריך לעשות אותה ברצף. בתוך הרצף נמצאת השבת, אבל זה בשום פנים באופן לא... העבודות שהפתלם חמישה ימים, מתחילים בשלישי, מסתיימים בראשון, יכלו אולי להתחיל את העבודות ביום ראשון ולסיים בחמישי וכך למנוע חילול שבת. זה עדיין לא דומה למקרה שבו עבודות כאלה היו רק בשבת. הפעם אנחנו רואים העבודות מתחילות באמצע השבוע, כלומר זה יותר משבת, ולא רוצים להפסיק אותם כי לא יגמרו אותם בשום פנים ואופן. גם הגיעו למסקנה ששבוע שלם של ימי חול זה גזרה קשה מדי. בגדול מובן לגמרי למה המפלגות החרדיות מעקלות את זה, ושוב אני אומר, לא נכון להשוות את העבודות הפעם לפעם הקודמת שכמעט בגללה היה משבר. כן, אבל בוא נדבר קצת פוליטיקה, ציון. יכול מאוד להיות שאולי יש מספיק משברים אחרים על הפרק. אני חושב שכן. השבת, צריך להגיד את זה, היא יקרה מאוד לכולנו, היא יקרה לכל אדם שזה, וגם חוק שעות עבודה ומנוחה יקר לליבנו. אבל גם החרדים וגם הדתיים, וגם שס, מהסיבות ששמענו עכשיו מלירן לוי, הפרשן שלנו, שלכם, אני לא חושב שמישהו מעוניין למתוח את החבל הזה יותר מדי, ולאו דווקא בתוך הקואליציה. הציבור, הם מבינים שגם לציבור יש, הציבור החילוני, או הציבור שפחות זה, ומבין שיש צרכים כאלה שמצדיקים גם עבודה לפעמים, בשבת וקצת, שפטל, העניין הזה של חמישה ימים, שישה ימים, אפשר להפסיק אותה ביום שישי, אם זה העניין. אני חושב שכולם מבינים... לא, ואז צריך להמשיך את זה. השופטת מירם נאור אמרה בהקשר אחר, חיה ותן לחיות. אני לא מסכים לכל הגבולות שהיא מתחה שם, באותו פסק דין. אבל חיה ותן לחיות, לפעמים כדאי להשתמש בזה, זה בסדר גמור. בהחלט, לירן לוי, תודה רבה לך. תודה רבה.